שבאתם בסלוט זה, בשעה זו, בתאורה האינטימית שיצרנו כאן. כולכם חשובים לנו. כעת נמנה שמות של כל האנשים שלנו. לא, סתם, לא נעשה את זה. אז ברוכים הבאים לפאנל נשים קטנות בחלל. תודה רבה מאוד שבאתם. אני רוצה להתחיל למקרה שמישהו לא ידע שלא סימנו נכון בתוכניה או שלא קראתם לו או משהו כזה. זה פאנל הומוריסטי מאולתר לחלוטין, לא הכנו שום מה? דבר. מה? זה לא אנשים קטנות? בחלל. לא, זה לא אנשים קטנות בחלל, אנשים קטנות בחלל למען האמת היה רק הדגמה של סוג הדברים המצחיקים שאנחנו נעשה. והוא כן, ומונתר לחלוטין. אני יודעת שזה לא הצד החזק שלו. ומה עם ספר הג'ונגל, פרק 57 של סאגת הלהבה? מה שהולך לקרות זה שאנחנו נדון במספר יצירות. הצורה שבה נדע באיזה יצירה אנחנו עומדים לדון זה שאני בתור מנחת הפאנל אשלוף באופן אקראי יצירה. ז'אנר חדש ליצירה הזאת, לדוגמה זה יהיה נשים קטנות, מדע בדיוני בחלל. ואיזושהי הפתעה. הפאנליסטים, המומחים שלי פה, יספקו לכם דיון ספרותי מעמיק, נוקב, ומאוד קונטרוורסיאלי. וינתחו את היצירות האלטרנטיביות שנביא בפניכם כאן היום. אז אני מאיה גרשוביץ, אני אנחה את הפאנל. אני מגיעה לזה. הם נהניתי מזה שהם מזהים את השם שלי. כנס, אחי, כנס, אחי, כנס. סוף סוף תשובה לתוצאה. לצידי משתתפי הפאנל, המומחים היקרים שלי, דמיאן הופמן, ואודלי שליח. מי שמתפלא לראות את רותם ברוכין בפאנל, כי זה בדרך כלל לא מסתדר. רותם ברוכין תהיה הארכיבאית המאלתרת שלנו. היא תאתר את קטעי ארכיון מאולתרים שעוסקים ביצירות שבהם נדון. ואם היא תמצא משהו מעניין, אז אנחנו נקריא אותו בפניכם. חלק מהקטעים המאוד מצחיקים שלה אפשר לראות באיבנט בפייסבוק, אנחנו מבטיחים לא להשמיד אותם. אני רק רוצה להוסיף משהו אחד, בגלל שמדובר פה בדיון אקדמי מאוד רציני. אני מבקשת את כל ההשגות והדברים שיש לכם לומר, לשמור למאמר ההמשך שתפרסמו אחר כך, ולא לצעוק לנו בפנים, כי דברים כאלה שומרים להערות שוליים. כיוון שענבר דיברה בקדמאית, אני לא בטוחה שכולם הבינו למה היא התכוונה, אז שאלות והערות בסוף. אוקיי, אם כולם הבינו מה קורה, אנחנו ניכנס למוד הרציני שלנו. ונמצא, מהי היצירה הראשונה שאנחנו עומדים לדון בה? אוקיי, אוקיי, זה ספר שאני יודעת שכולכם מאוד מאוד אוהבים. די חדש, אבל תפס יופי של תאוצה. זה ספר העזרה העצמית, פיטר פן, ואיך הוא הציל את זאת הזוגיות שלי בעשרה צעדים פשוטים. אני חושבת, למי הספר הזה הכי קרוב לליבו? אני מודה באשמה. אז ענבר, נתחיל איתך. היצירה, פיטר פן, ואיך הוא הציל את הזוגיות שלי בעשרה צעדים פשוטים, היא כמובן סאטירה חברתית נוקבת. פרקי, איך הניקבון של הסאטירה בא לידי ביטוי לדעתך? טוב, אז מי שלא מכיר, ומי שאומר שהוא לא מכיר, זה סתם כי הוא מחביא את זה מתחת למזרן. אז הספר הנהדר של פיטר פן ואיך הוא הציל את הזוגיות שלי בעשרה הצעדים פשוטים, זה בעצם יצירה מדהימה שמנתצת את כל המוסכמות של ספרי העזרה העצמית בזמן שהיא ספר עזרה עצמית, ועזרה באופן עצמי להמון עצמאים בזכירות. ולי אישית, אני מעולם לא חשבתי שהבעיה שלי בדייטינג זה זה שאין לי כאילו תקצוב זמן שבא משעון מתקתק שבתוך תנין. עכשיו, כל פעם שיש דבר כזה בדייט זה פשוט מאוד מאוד מסייע וגם מסביר לכל בן אדם או בת אדם שאיתי בדייט שהזמן מוקצב והם עלולים למות. שמבחינתי, מבחינת איך שזה עושה פריימינג מחדש לחברה, משהו מדהים. אני רוצה להוסיף על אמיתי המלומדת. אולי אחת הנקודות החשובות ביותר בספר שאני מצאתי היא
קח את הכוכב השני מימין. בעוד שרוב ספרי העזרה העצמית ינסו לכוון אותך לכוכב הראשון. תלך למקום הראשון. הספר פתאום אומר לנו בצורה מאוד פשוטה, החברה שאתם חיים בה היא חברה שבה רק מקום אחד מנצח, זה לא הדרך לשפר את הזוגיות שלכם. כדי לשפר את הזוגיות שלכם, לכו לכוכב השני מימין. אז אנחנו טוב ביותר, אנחנו אחד ימינה. ואולי הנקודה החשובה ביותר בספר היא הסטירה שלו על מיתוס הנאורים הנצחים. אחד הדברים שקומים בזוגיות ורבים יכולים לזהות עם זה, זה הציפייה שבן הזוג יישאר צעיר לנצח. ופה פתאום כן בא ואומר, תקשיבו, התנאי הראשון לזוגיות מוצלחת זה לעולם אל תתבגרו. האמירה הזו היא דרך חתרנית בזמנה, ואני חושב שהיא חתרנית גם היום. בעולם שבו אנשים מתקשים לפתח מערכות יחסים מתקדמות, פיתה פדבר אומר, אם תשארו ילדים לנצח, הקשר שלכם תמיד יצליח. דמיין, עליכם גילים עשרות, אבל אני רואה בעיניים שלורים שהוא פשוט מת לדבר על השיר, על הארטיסט עם השירים שמלווים את הספר. תודה, אני באמת רציתי לגעת בנקודה הזאת. אנחנו מדברים פה על ספר, ושוב, אני לא רוצה להיכנס לספציפיסיטי, לפרטים הקטנים. אנחנו מדברים פה על ספר שהוא בבסיסו, ספר שאומר לכם לשנות, להכניס שעון לתוך הגוף שלכם, ללכת ומחוץ לקומפורט זון שלכם, לצאת עם אינדיאנית, ללכת עם פיראט, אדם שהוא מבוגר יותר ממכם, אולי אני לא יעל, לא להסתכל מעבר לדברים האלה. ואני מעריך את זה, אני מעריך את המסר של הספר, אני מעריך את כל העניין, והטריוויאליזציה שעושים לדברים הבאמת עמוקים האלה, שהופכים אותם לשירי ילדים, זה לא לעניין. עכשיו, אני בטוח שכולכם ראיתם את פיטר פן, המחזמר, שעולה במגוון פסטיבלים, ואולי בהקרנה פעילה ממש בכנס הבא, אבל בשורה התחתונה, לקחת נושא כל כך עמוק, כל כך כאוב, כמו איך אני נשאר צעיר במערכת היחסים שלי, ולהפוך אותו לשיר לילדים. ילדים נחשפים לדברים האלה. אני לא מבין איך נתנו לזה לצאת. אני לא מבין איך אנשים לא קמו ואמרו, עד כאן. יש אנשים שלא, בגיל מסוים, שלא צריכים להיחשף לדברים האלה. אדם שכל החיים שלו מחפש תנין ומנסה לתפוס אותו, וברגע שהוא מגיע אליו בורח, והרמיזות, המיליון מאוד שזה מכווין על האנשים האלה והחברה שלנו, לא משהו שנועד לילדים, בטח לא, בדיסק של שירים. אז אתה אומר שדיסק שירי ילדים לספר עזרה עצמית לזוגיות, זו החלטה לא מוצלחת. פחות. בסדר, אתם יודעים מה? לא יצירה מוצלחת, אני מצטערת שפתחנו איתה את הפאנל. אני חושבת שנעבור ליצירה הבאה, אם אין לנו משהו נוסף להוסיף על היצירה הזאת. כן. או, הארכיבאית שלנו מצאה, מה מצאת? קטע התחלה של פרק 15, השורות המתקתק שלנו. טוב, בגלל שאני בניגוד לשאר חברי הפאנל מסתבר מאוד מאמינה בכוח של היצירה הזאת, אז אני אקריא את מה שנמצא כאן. פרק 15, השעון המתקתק שבתוך כל דייט. כמה מייגיע לחכות לדייט, נכון? כמה מייאש? כמה זמן לוקח דרינקים בבר או קפה בארומה עד שתבינו שאתם תכלס? שני הדברים הכי לא מתאימים שאי פעם נוצרו זה עבור זה. הילד המטופש הזה שיושב איתי כאן בשולחן לא יתבגר לעולם. וזה נכון, אלא אם כן יהיה שעון בדייט. לא ליד, בבטן שלכם. או שלהם, או בבטן של הפיראט, האידיאלית, או התנין שתביאו אתכם. בסדר גמור. אז אנחנו יכולים לעבור מיד ובצעדים קלילים ליצירה הבאה. המעבון המיושן אך המאוד מפורסם, אליס בארץ הפלאות במערב הפרוע. דמיין, בוא נתחיל איתך פעם. היצירה אליס בארץ הפלאות במערב הפרוע היא פונה במקור לילדים אך פופולרית מאוד בקרב מבוגרים. מה לדעתך גרם לזה? זו שאלה טובה. אני גם חושבת שאלה טובה. הרבה חוקרים ורקדנים
בשאלה הזאת, איך יצירה שבבסיסה עוסקת במסעה של נערה צעירה אל מערב פרוע והמאבק שלה בכנופיית השודדים האדומים, שבראשה עומדת המלכה האדומה, מלכתחילה איך ספר כזה יכל לחשב לספר ילדים, אבל מרגע שהוא יוצא כספר ילדים הוא הופך לפופולרי וצריך לצאת מן הכלל. אנחנו רוצים להגיד שהוא נכתב בתקופה קצת אחרת, בתקופה שבה רצח המוני של אנשים היה דבר מקובל לחלוטין. המלכה האדומה משליטה טרור בעיירה קטנה, ואנשים העריכו שזה חומר קיימתים לגילאי 7-12. אבל מה שיפה זה שככל שאנחנו מתקדמים, מבוגרים יותר ויותר רואים בו את הרבדים הנסתרים. רואים בו את הרבדים של האדם שמחפש את עצמו, ויותר מזה, אליס שמחפש את משמעות. מסע הטבח שלה, במערב הפרוע, כשהיא משאירה אחריה שובלים של גופות... שובלים. כלומר, היא לוקחת גופות וטוחנת אותם ויצרת שובלים של גופות שלהם. העיבוד בסרט המצויר יצא מאוד אסתטי להזדמנות. תקופה אחרת. אבל המבוגר שלנו רואה פתאום את אליס שמחפשת למלא ריק בתוכה, והיא אוכלת קצת, והיא שותה קצת כמה דברים, והיא מאשרת כמה דברים במצב הזאת. אבל החיפוש הזה אחר המשמעות בתוך עולם שבבסיסו הוא כאוטי, אני חושב שזה מה שהופך את היצירה הזאת לראויה לדיון גם היום. אני מאוד רוצה לחזק את דבריו של עמיתי המלומד. זה פשוט, צעד אחר צעד, אנחנו עוקבים אחרי אליס, אבל אנחנו עוקבים אחרי עצמנו. וכל הרבדים הנוספים, כאילו, הילדים רואים שצובעים את הורדים באדום. אנחנו מבינים שזה לא סתם אדום, זה דם. אכן, יצירה מאוד מאוד חתרנית. מאוד קשה. אנחנו מתקות. המסע שלנו לתוך עצמנו. אני צריכה לשאול אתכם על הטוויסט המפתיע שמגיע בעמוד 7, כידוע לכולם, בספר ילדים, יש 8 עמודים. הטוויסט המפתיע, מיד אחרי הקטע שבו הם צובעים את הורדים בדם, נמר כסף. כאילו, תקראי לי עוד פשן, אבל אני חושב שעצם העובדה שזה ספר ילדים, אבל גם מלמד איך לסחור במניות. וגם בסוג הדברים... באמת מעטים האנשים, לכל הכבוד על עבודת התחקיר, שיודעים שהסדרה המצוירת הנהדרת משנות ה-80 היא למעשה עיבוד מחדש של דמות הרקע המאוד מאוד שולית הזאת ביצירת המופת העתיקה הזאת, שפשוט מישהו בא ואמר, לא, אנחנו חייבים ללמוד עוד על הנמר הזה. הוא מופיע למה? 3 פסקאות, זה נורא נורא מפתיע, זה מדהים שלשם המסע של אליס הוביל אותה בסוף, כאילו בחוף המערבי. אבל לקחת ולעשות מזה אחר כך סדרה מצוינת שכולנו מכירים וגדלנו עליה, זה באמת גאונות. יש פה אלמנט חתרני נוסף בנמר הכסף. זו הנקודה לפני האלמנט הגורלי שאמור לקבוע את גורלה של ארץ הפלאות, העירה הקטנה במערב. ולתוך הנקודה הזאת המחבר מזריק את נמר הכסף, הוא גם נמר. וגם סופר ומנהים. ולרגע אנחנו תוהים, האם מסע של אליס הוא מסע להשליט צדק, או מסע להעלות את הערך לבעלי המניות של מפני הזה, ליד העיר? אנחנו לרמנו לדע מה נאמר הכסף עושה שם. האם הוא קיבל את הכוחות שלו מקרן שהגיע מחייזרים? האם אליס היא יצירת פורט ומדע בדיוני למעשה? אבל ההכנסה שלו שם היא רובד נוסף חתרני. ילדים בדרך כלל ידלגו על זה, כלומר, מה ילדים מבינים בנאמר הכסף? אבל כן, מבוגר, אנחנו רואים כאן שכבות מגבי שכבות של מסרים נוספים שמגיעים, ואני חושב שזה טוויסט מדהים. אני באמת חושב שזאת יצירה שעל 8 לימודיה לא מורה. וזה מדהים איך גם קפיטליסטים יכולים לראות בזה את הכתב שמראה כמה שהם טובים, וגם האנטי-קפיטליסטים מראים כמה שהדמות הזאת היא רקובה מן היסוד, וכל אחד יכול לראות בזה משהו משלו. ענבר מובילה אותי יפה מאוד לשאלת הסיכום שלי לגבי היצירה הזאת. מהי הדמות האהובה עליך בספר ולמה? אני קודם כל מתנצל, אני יודע שזה נדוש. אני לא... אבל אני חייב ללכת עם האמת שלי. הזחל השולף המהיר.
הוא פשוט, הוא מייצג בשבילי מישהו שהוא גם בשיא, הוא השולף המהיר במערב, אבל גם הוא אחד מאיתנו. הוא הבחור הזה שיושב על פטריה באמצע הדרך, אולי קצת מסתול, אבל מי לא היה פעם. ומאפשר לילדים שמסתכלים על זה להגיד, היי, אולי זה בסדר מדי פעם לשבת מסתול בצד הדרך. זה לא ימנע ממני להיות השולף המהיר במערב. תקופה אחרת, תקופה אחרת. אני רק רוצה להגיד שבשבילי זה תמיד יהיה הארנב הלבן. כי מבחינה היסטורית, לקחת דמות כזאת ואיתה לעשות הסברה כל כך טובה של בעלת הזהב, איך כל הזמן, אין להם זמן, כי הם חייבים לחוות פה, לרוץ הלאה לנהר הבא, זה דבר מדהים. דמיין, דמות אהובה? לא, לא יכול להוסיף את זה. כן, האם נראה לי שהארכיבאית שלנו... לאחר התמוטטות, תגיד קצרה, צריך למצוא משהו. וואו, מרגש, מרגש, באמת היסטורי, אי אפשר להשיג את הספר הזה בספריות איתך. ובכן, קוראן. אתה רוצה לחלק תפקידים קוראן? ובכן, המלכה, הגיע היום שבו אנו נפגשים. את בטוחה שאת רוצה לעשות את זה בלי הזחל שלה? השולף המהיר מארץ הפלאות? אתה בטוח שאתה רוצה לקיים את קרמה, את עושים את זה כאן? עם כל השורים ברחובות? אל תעמידי פנים שאדם מפריע לך, אחרי שאת בעצמך צבטת הורדים בדם. וגרוע מכך, לימדת ילדים איך לסחור במריון. מה? אני אומנם עורפת ראשים, אבל גם לי יש גבולות. לא לימדתי אף אחד לסחור במניות. הא הא הא, הרמתי עליכם. ארץ הפלאות במערב הפרוע שייכת לי. כל בעלי המניות למעשה בכיס שלי. לא, בכובע. כי גם הכובע של הכובען שלי עכשיו. לא. כמו שנאמר, תקופה אחרת. נדלק בקלילות, למקרה שמישהו שכח, אני כעת מגלילה יצירה אחר יצירה, זה הפתקים הקטנים שאני שולפת כאן. רותם מגלילת את כל מה שהיא מוצאת בארכיון, ועמיתיי המלומדים מאלתרים את כל הדיונים המעניינים. הספר הבא הוא ספר שאולי לא ידבר לכולכם, אני לא יודעת האם יש הורים בקהל? הוא לא ידבר אל רובכם. הספר הוא מדריך ההורות, סינדרלה והדרך הקלה לגמילה מחיתולים. אני חושבת שאורי, בתור ההורה היחיד הנוסף בפאנל, סליחה, גם חתולים אפשר לגמול מחיתולים. אולי חתולים אפשר להתחיל? והספר אחר מדבר על זה. אם את רוצה לדבר על הפרק הרלוונטי, אין לי בעיה. שנייה. למי שלא מכיר, מדובר פה ביצירה מדהימה שנותנת הרבה מאוד אפשרויות אלטרנטיביות להורים מיואשים. לא משנה לאיזה יצור חיה או דומם הם הורים, אבל מדובר פה בדברים ממש ממש חשובים, כמו למשל, אם האימא במקרה מתה, ואז אפשר לקחת מהקבר של הענף, לשתול מזה עץ, ואז יוצא עץ, ואז יש עליו מלא מלא ציפורים, אז אפשר לעמד את הציפורים להחליף את החיתול גם, שזה משהו שאומנם צריך קצת להתכונן אליו מראש, אבל אפשרי. יש הרבה מאוד דברים נוספים כאלה בספר, ובאמת, כמו שאורי אמר, אז יש פרק ספציפי מאוד לחתולים. שמשתמש בילד הספציפי, שזה לוציפר. לוציפר! וכדי להחליף לו את החיתול, צריך קודם כל שעכברים יתפרו את החיתול. וזה גם שלבים מאוד מאוד ארוכים, שהם צריכים למצוא את ה... לנסות בזמן שהוא ישן לקחת מידות, ולפור חיתול, ואז להלביש לו, ויש casualties, כי הוא אוכל חלק מהם, אז זה לוקח יותר זמן. אבל לדעתי זה משהו מאוד ישים בימינו. מבחינה לדעתי, איזה חלק שם באמת נגע לליבך? אני חייב לשאול. אז אני, מכיוון שהיצירה הזאת נגעה באופן אישי לליבי, גם בהקשר החתולים וגם בהקשר הלא חתולים, אני חושב שהנקודה שבה סינדרלה משאירה את סנדל הזכוכית מאחור, הוא אחת הנקודות המסמלות ביותר בתהליך הגמילה, מחיתולים.
משהו יישאר מאחור. זה בלתי נמנע. הספר אומר לנו שבעוד יום או שבוע אולי החלום יתגשם, אולי נצליח במילה, אבל בכל שלב ושלב אנחנו צריכים להיות מוכנים לזה שמשהו יישאר מאחור, אני צריך להסתובב בבית ולנסות להבין מי ישאיר את זה, למה, ולמה יש, לאיזה רגל בדיוק צריך להשאיר את טביעות הרגליים שמישהו עובד. אני חייב להגיד שכהורה, כאב לילד בן שנתיים וחודשיים, הלקח שהספר הזה נתן לי יותר מהכל, והוא מבהיר את זה בצורה מדהימה, וזה שירות לכולכם פה, כל מי שיהיה לו פעם ילדים, יש לכל דבר פג תוקף. יש קסם. והנה, הדבר הזה הפך להיות סמלה, ואם אינני טועה, זה לא... אני חושב הוותיח כל הזמן, אבל זה דלעת, נכון? הדלעת הופכת לקרקרה, העכברים הופכים לסוסים, ועדיין, כל דבר יש פג תוקף. וב-12, פוף, נעלם. כך, עם כל דבר שהילד לובש או נוגע בו. הכל נקי, הכל מסורצה, הוא יושב במיטה שלו, אתה הלכת לך לפאנל בעולמות, וכשתחזור, הכל כך. אני חייבת לשאול, השאלה המפורסמת ביותר לגבי הספר הזה, והיא גם מאוד עולה פה מהדיון, האם הספר הזה באמת עוסק בחיתולים? או שמה הוא עוסק במשהו מעבר לכך? חיתולים. אני כמובן מפשט את זה טיפה, יש הרבה סוגים של חיתולים, הוא לא עוסק רק בחיתולים אלא בתוכן שלהם. אני מתנצל בפני הקהל המכובד על זה, אבל אנחנו צריכים להיות אמיצים ולדבר על הדבר כשלעצמו. וואי, בא לי עדיין גידות בגבי הקירות, הם כותבת בשטח. אבל העניין הוא שהספר עוסק בחיתולים, הוא עוסק כמו ממלא חיתולים, מה מוצאים מהחיתולים, מה שהיה בחיתולים ועכשיו בכל המקום. הספר הוא חרא של ספר. אני חושבת שמי שחושב שיש פה איזה משהו מסתר, הוא פשוט לא מבין איזה אמצעים צריך לפעמים לנקוט כדי להתמודד עם הדבר הזה. כאילו, אם יש את הפרק שיש הרבה הורים שכאילו רוצים לדלג ולא להתעסק בו, עם הקטע של כאילו לפעמים הטוסיק לא נכנס בחיתול אז מגלחים קצת, אז יש אנשים שזה באמת עזר להם, ולפעמים צריך לנקוט עם הצייפן. מבדיקה מעמיקה שערכתי, אין בספר אפילו מטאפורה אחת. יש דימוי אחד, אבל הוא גס מאוד. הרגשתי כאילו גם אני משאיר את הסוגל זכוכית מאחור בדרך לגמילה כי ילדים שלי מחיתולים. אני לא בטוחה שהפרק על חתולים היה יסין, אבל הזדהיתי מאוד עם לוסקר המסכן. הלום הוא משאלת לב, הגמילה מחיתולים היא משאלת לב של כולנו, בעיקר של כותב הספר. אני מרגישה שהספר הזה הוא הוכחה שאין בעולם האמיתי פעילה טובה, אחרת היא הייתה מעלובה את הספר הזה. בחיתולים, עכשיו בחנויות, המומלץ הרשמי של נשים קטנות בחלל. אוקיי, נדלג ליצירה הבאה. לא, פשוט תדעת שרותם אתה הולך... מה אמרת רותם? כן, יש למה היה צחוק מרושל, זה נכון. הספר הבא הוא ספר שירה. הכי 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 נמוך ל... ספר השירה, שר הטבעות מול זרזיף הגשם על החלום. ואני רוצה להתחיל עם ענבר. ענבר, היצירה שר הטבעות אל מול זרזיף הגשם על החלום נעצרה לפרסום, כידוע, נעשרה לפרסום ב-30 מדינות בעקבות התוכן המאוד פרובוקטיבי שלה. מה דעתך על הצנזורה? האם היא הייתה מוצדקת? אני חושבת
שכל הצנזורים האלה רואים כל מיני דברים שהם רוצים לראות. כי אמנם יש 67 שירים על, על תום בומבדיל ואהבה שלו לכל סוגי הצומח והחי, ולפעמים יש כל מיני מטאפורות שנראות, זה מטאפורות, כן? כי אולי, אולי, אולי אתם לא מבינים את זה במוח המבקרים שלכם, אבל זה שכתוב שהוא רוצה למצוץ את הצוף, זה לא מה שזה אומר. זה פשוט בן אדם גנן. קצת נעיל, אם יורשה לי. התיאורים האירוטיים בבירור של תום בומבדיל, איך אנחנו מתעכבים על כל פריט בלבוש שלו? אוי, הז'קט שלו הוא כחול מבריק, מגפיו צהובות הן. זה לא מזמין את הקורא להפשיט אותו ברוחו? שהרופים אוכלים שלוש ארוחות ביום, אז זה כאילו מרמז למשהו אחר באוכל שהם אוכלים. כי אני לא מבינה למה אתה לוקח ספר כזה, שהוא באמת... שלוש, הוביטים אוכלים שלוש ארוחות ביום. הוביטים אוכלים שלוש ארוחות בבוקר. אבל כן, לא, את צודקת. יש פה בהחלט נגיעה בעומק העניין. זה ספר שמדבר על יופי. כשהוא מדבר על הטבעת האחת, זה פשוט שירה למונוגמיה. ואני לא מבינה למה אתה צריך לקחת את זה למוסדות הכי נמוכים ולדבר כל הזמן על כל הדברים. אני רק מזכיר לך, את תהיה מלומדת שסיר הספר הוא השמדה של הטבעת האחת, כן? ואומר דרשני. אחד מהשירים שמתארים את הגופות המזיעים, נמקים מעל... הר דום. הם נבקים אחד בשני, מזיעים, מתקוששים, האפר הוולקני מתערבב בזיעה. עד שהדבר... האחד מכניס את האצבע של השני לפיו. הוא נובץ בחזקה, הוא מביא אותנו לרגע השיא, שבו הטבעת האחת שמייצגת את המונוגמיה, שמייצגת את הרצון העליון, מושמדת באקסטזה אדירה של זעם וכאב, ואז היא שווה. אנשים יוצאים מהעולם במחאה. זו המטרה של שירה, אבל לקחת את הרגשות האלה, הנהלים האלה, בגלל זה טולקין היה כזה גאון, הוא לוקח את הדברים האלה, שכל אחד ואחד מאיתנו יכול להתחבר עליהם. עשרות הגוונים של עלי זית. רגבים על רגבים שמרכיבים גבעה. הדברים הללו שכל אחד מאיתנו חווה ביום יום, ולשים אותם בתיאור של צעד אחד, שלוקח רק 1,521 שורות בחריזה במשקל בפרק המבוא אומר דרשני. אני רוצה לחדד את הנקודה, כי כאילו נגעתם, שיחקתם, ליטפתם ליד כמו בשירים. האם אתם חושבים שהסיבה שהספר הזה נעשה בכל כך הרבה מדינות נוצריות טובות היה בגלל שהוא קורא להרס המונוגמיה כמטאפורה של הרס הטבעת האחת? אני רוצה להזכיר שיש עוד טבעות. כולם תמיד שוכחים, אבל נותנים טבעות להרבה אנשים שם, וכל אחד את הטבעת... וללא אנשים. נכון. אנחנו לא פוגעים, אנחנו לא שופטים, לאנשים יש טבעות וזה בסדר, לגמדים יש טבעות וזה בסדר, גם לגמדים וגם לאלפים יש טבעות וזה בסדר, ויש טבעת אחת שיכולה להגיע לכל מקום, על כל גזע, לכל אדם, ויהיה מונוגמיה. יכול להיות שאנחנו פשוט לא הסתכלנו על זה כמו שצריך, כי הדגש הוא פה ההריסה של הטבעת המונוגמית האחת, שהיא חייבת להיות מישהו שתמיד גם מסתכל עליך כל הזמן וכאילו עוקב אחריך ומסתכל לך ב-SMS'ים כמו שהוא עשה, אני בטוחה, אבל כל שאר הטבעות שרדו את זה. אז אולי זה איזושהי קריאה למערכות יחסים אחרות. אני חושב שאנחנו מתאמנים פה מהפיל בחדר, כן? אחד השאלים הבולטים בספר הוא על שני המגדלים. אם צווים זה מול זה, כל אחד מהם שייך לעולם אחר, אבל הם משתוקקים לחזור להיות אחד. מן התמרול ומן הסטירית הם ההופכי המשלים. ההשמדה של הטבעת האחת היא מה שתאפשר להם לחזור להיות ביחד. הטבעות האחרות קיימות, אבל הן לא משליטות את רצונם
על כל שאר הטבעות. הקריאה פה לשחרור שטולקין מבין הייתה חתרנית. אני לא יכול להצדיק את הצנזורה, אבל אין ספק שהיה מה לצנזר. אני חושבת שנעצור את הנקודה הזאת, כי אנחנו רוצים שיעלו את הפאנל לפנטום ויודעים. אני רק רוצה להגיד שהביקורות מוצדקות ככל שיהיו, והובילו לתנועות עם סטיקרים מזעזעים כמו גברים במורדור ונשים במינה סדירית. אבל בסופו של דבר, המדינות האלה אסרו את השיר הזה, השיר האפי הזה, מסיבה אחת, והיא פחד וקינה. וכמה? חשבתם שיהיה בדיחה, אבל אין שום דבר מצחיק בצנזורה. אני רוצה לסיים את הנושא של הספר הזה. אני חושבת שהספר הזה הוא שיר לשחרור של בשאלה. כולנו הופתענו כשיצא סרט בעקבות ספר השירה הזה, ורציתי לשאול מה דעתכם על הליהוק של הסרט? אני חושבת שהחזון של הבמאי הוא היה מאוד, כאילו, יש אפשרות שאולי הוא קרא את אותה גרסה כנראה מצונזרת שאני קראתי, כי המגדלים לא היו מספיק פאלים. ואני לא בטוחה כאילו מה חומר המקור שהוא קרא שם בארץ השומה שלו. במובן אחד, הסרט כן היה נאמן גם ליצירה וגם למציאות שהיצירה מחכה. הסוף היה מהיר ומאכזב. בסופו של דבר. אוקיי. בואו נעבור לקטע הארכיון שהארכיבאי שלנו מצא. אני מצטערת. מתוך שירו של תום בומבדיל הייתי גנן. הייתי גנן. רופי העץ היו ארוכים. אני לא כותבת שירה. כמו זרזיפי הגשם על החלון ועל העץ. כמו קרני השמש על החלון ועל העץ. כמו גופות ההוביטים על החלון ועל העץ. עלה אחר עלה פשק העץ. באקסטאזה אדירה של זעם וכאב, עד שנותר רק הוא ואני, כמו שני המגדלים, מזיעים, ערומים, יחד. אני לא יודעת, את אומרת שאת לא כתב את שירה, זה נשמע כל שיר שאי פה קראתי. הנקודה הכי חזקה בשיר שר הטבעות, ללא ספק, זה הירות הזה. ומספרי שירה, בואו נקליל קצת את האווירה. בואו נעבור לטלוויזיה. טלוויזיה זה כיף. זה הפסקה, זה פאנל ספרות עם הפסקות טלוויזיונית. אופרת הסבון, האהובה, אפילו אם כולנו מכחישים שאנחנו צופים בה. מעשה בחמישה בלונים חסרי מנוח. אני רק רוצה להגיד, ואני יודע שאני אקבל הרבה צעקות מהקהל עכשיו, אבל אני חושב שזה אמת ואני עומד מאחורי זה. שמונה העונות הראשונות היו מיותרות. איך אתה יכול להגיד את זה? איך אנחנו היינו צריכים לשמוע את סיפור המקור של קבלת כל בלון? איך יכול להיות שסיגלית קיבלה את הבלון הסגול? זה לא סתם דברים כאלה. היה צריך לבנות את זה, היה צריך להסביר שהיא שינתה את השם. זה פרק פילר, בסדר? לא, קודם כל זה לא פרק, זה כל הארק של עונה 2 עד 3.5. זה רק מראה שאתה בכלל לא צפית בזה כמו שצריך. בטח קראת את תקצירי פרקים. כל יום צריך לצפות, כי אחרת אתה לא מבין את זה נבנה. באמת? את רוצה להיכנס לזה? את רוצה שנדבר על עונה 12 ומה קורה שם? את רוצה שנדבר על כל המהפכים ואיך בסופו של דבר יש לנו את חתונת הבלון האדום, נורא שקורשה. אני חושבת שסתם יותר טינה, שכל העניין הזה שאורי עם הבלון האדום, הוא היחידי שמבטיחים לו שיתנו לו בלון אחר כך. לכולם זה אף ונעלם. יש הבדלים מעמדות בעולם. אבל אתה פשוט מחזק פה את העניין של הפריבילגיות שהבן הזה... נו, וזה שהוא היה עם חצי מהאנשים שם, לחיוב ולרע, ואז גילה שחלק מהם הם אמא שלו וחלק מהם הם אחיות שלו.
זה נראה לך הגיוני? אנחנו עדיין מדברים פה על טלנובלה שמטרתה לקחת 5 נערים, 5 בלונים, ולהוציא מתוך זה סבך של רגשות אנושיים. אתה רוצה להגיד לי שעונה 8 שעוקבת אחרי המסע של הבלון, שלא התפוצץ אלא עף למעלה, שעוקבת אחרי המסע שלו, איך הוא הגיע, את מי הוא פגש, איך כאילו כל ההתפתחות שלו, איך הוא יצא לו אוויר, חזר לו אוויר, וכל זה היה מיותר? כן, כי הם כולם חוזרים בעונה 10 עם הטלפורטציה מהחלל החיצון. עוד מצוין, אורי, בדיוק נגעת בנקודה שרציתי לשאול. אם לא ראית את זה עד עכשיו, אתה לא תראה, על מי אתה עובר? אתם לא נתתם לי להספיק לשאול את השאלה שלי. זה בסדר, אני מבינה, הסדרה הזאת מעוררת אמוציות רבות בכולנו. מה שרציתי לשאול היה איך זה שדווקא אופרת סבון תפסה כל כך הרבה תאוצה ופופולריות בקרב הקהל הגיקי. איך אתם מסבירים את זה? אורי, התחיל לגעת בנקודה, אבל אני רואה שלדמיין נשמע לה. אני חושב שכן, לפני שנה דיברתי על עונה 15. שבה אנחנו מגלים שאלון למעשה השתיל צ'יפים במוחו של שאר הילדים, החליף את הבלונים שלהם, וגם למשבר זהות קשה שנשאר לו לשלוט על כל אחד ואחד מהם בנפרד. זו עונה שמתכתבת עם השאלה של סיגלית במקור השם שלה, מה שבעונה 18, אני אומר, אנחנו מגלים שמעשה סיגלית נוסעת בזמן, שמשנה את השם שאימא שלה קוראת 15 שנה לפני לידתה בספר לסיגלית, כדי לוודא שסיגלית תקבל את הבלון הסגול. היא חייבת לקבל את הבלון הסגול, כי הוא מה שמאפשר לפתוח את המקדש בעונה 22, ולשחרר... אני לא רוצה להרס פול, כן? בסוף עונה 23, השטן המשתחרר, מלכות ישו, כל הבלונים חוזרים לחיים. מדברים על זה כבר שנים, שזה הכיוון שהבלומן עורך. נו באמת, כאילו שלא ראיתם את זה בא. אני חושבת שהטוויסט המעניין, שבעצם אף אחד מהבלונים לא היה צבע, הם כולם היו בלונים לבנים, ובעצם כל אחד מהילדים לבש את המשקפיים בצבע הנכון, זה היה נקודה שלא מספיק אנשים דיברו על כמה היא מתכתבת עם ספרות קלאסית, כמו הקוסם מארץ עוץ, וכל הרפרנסים. אני חושבת שזו סדרה מאוד עמוקה, שיש בה באמת רפרנסים מצוינים ובניית דמויות, וזה שאנשים מתייחסים לזה כאופרת סבון, זה כי הם לא מבינים שזה אופרת בלון. כיוון שמדובר באופרת סבון, שזה הז'אנר העיקרי שלו זה טוויסטים, אנחנו נדבר על מספר טוויסטים אחד אחרי השני. אז אני רוצה לשאול אתכם, א', איך הרגשתם כלפי התאום המבושה בעונה 35? איך הרגשתם שגיליתם שהוא בעצם היה אבא שלו כל הזמן, ואתם יודעים למי אני מתכוונת? והאם כבר גיליתם שהמלכה מתה? אני רוצה להתייחס לכל אחד מהדברים שאמרת בנפרד. לגבי העניין הראשון. טוב, ממך. הייתי שפור לב. יש לנו דמויות שאנחנו גדלים איתם, ילדים, ומקבלים בלונים, הם שמחים. ופתאום אחת מהדמויות הללו היא לא מי שחשבנו. היא פתאום מרושע של מי שחשבנו. ואני, כשאני מסתכל אחורה על כל מה שקרה חצי העונה לפני, כשאני מבין איפה החליפו אותו ומה קרה, ואני פתאום אומר לעצמי, וואו, וואו, הם תפסו אותה, הם עבדו עליו. בהתחלה חשבתי, כן, הוא מתנהל קצת מוזר. אמרתי, רגע, זה לא מתאים לו, טוב, בטח הכותב היה עצלן. ואז אני ממשיך ואומר, הוא פחות קרוב לבלון שלו משהו היה קודם. ואז פתאום, אני לא זוכר שהיה את כל החדר הזה עם הנשק ברקע בבית שלו. ולאט לאט, אתה אומר, מאיפה כתמי אדם הופיעו? ואז פתאום... ואתה, אתה מבין שעבדו עליך. אני הרגשתי כמו שאר הילדים כשהם גילו. זה לא היה אורי הצופה שאומר, היי, הנה סיפור מעניין. זה היה אורי האדם אומר, נפגעתי. עכשיו, מה שמביא אותנו לטוויסט השני כמובן. המרגש, שאמר, לפני רגע. כן, זה. הוא היה אבא שלו. ואני? הוא אולי ניתן על הפלנליסטים שהקשיבו לי. אני רוצה להגיד במה
יש לי בעיה עם, עם הטוויסט שלה, של הוא היה אבא שלו כל הזמן, כי אני חושבת, אני חושבת שהקרוס אובר הזה בין, בין מעשה בחמישה בלונים חסרי מנוח לאליעזר והגזר, אחר כך הם הוסיפו, הם כאילו הכניסו את הדמות משנה הזאת מתירס חם, ובעצם היא הייתה האבא. אני חושבת שזה שהתירס היה האבא של הבלון הזה. מעוברים על ידי הכסף, והם פשוט לא מבינים שזה לא מתאים, זה לא מתאים לאחד את הדברים האלה. את רוצה להגיד שהסצנה שסבא אליעזר מסתכל על אורי ואומר לו, אורי, אני אבא שלך. לא נמד צריך ללב טיפה? זה הניסיון עלוב לעשות ספינוף שלא הצליח. אני חושב שהניסיון לרכוב על ההצלחה האדירה של מעשה בשמונה בלונים. הוא נלוז. ואני רוצה להתחבר פה לטוויסט השלישי של המלכה מתה. הגילוי למעשה שכל הבלונים הם חייזרים בצורת בלון שהגיעו מכוכב סיריוס ובאו כדי ללמד את הילדים על אחווה ושלום, ואז המלכה שלהם נרצחת באופן ברוטלי והם פותחים במלחמה והילדים צריכים להחליט האם הם עומדים לצד בני האדם או שהם עומדים לצד הבלונים שהם מכירים אותם שנים. שבר את ליבי, באמת שבר את ליבי. אני חושב שההחלטה שלהם בסופו של דבר להתחבר לצד האנושי שלהם, והמסר שאורי אומר כשעומד מעל גופו של הבלון, שהוא בילה אותו כל כך הרבה שנים, מסתכל לבלון בעיניים ואומר לו, זה סופו של כל בלון. מתוך פרק 28 בעונה 12 חכנת הבלון האדום, וכך עצרתי, כי לא הייתי. זה בסדר כמו, כי בעצם כך פינית לנו שתי דקות שלמות לשאלות קהל, אם יש לכם איזה שאלות לגבי איזה מהיצירות שדנו בהם עד היום, זה הזמן שלכם. כן. אני רוצה לשאול את חברי הפאנל, אני מבין, מה דעתכם, לגבי הביקורות הקשות מאוד, שהופנו כלפי חוסר רגישות של מעשה בחמישה בלונים חסרי מנוח לציבור עברי הצבעים. השאלה למי שלא שמע, זה הביקורת המוצדקת לחלוטין כלפי הסיפור מעשה בחמישה בלונים חסרי מנוח לקהל עברי הצבעים. אני חייבת לומר שבעיניי זה ביקורת מטופשת, כי מדובר פה בגאונות, כי מי שעיוור צבעים הוא היחידי שידע שהבלון הירוק והאדום זה אותו אחד! האם לא כל הבלונים הם למעשה בלון אחד? האם לא כל הצבעים הם למעשה... לא, לא, לא. אין לנו זמן לעוד שאלה. אתם רשאים לשאול שאלות בפייסבוק, אני לא יודע אם מישהו עונה אבל בפייסבוק. ממש ממש... אתם רשאים לשאול שאלות בפייסבוק. המון תודה, היה לנו סוף. תודה רבה לפנליסטים, תודה רבה לארכיבאים, תודה רבה לכם, לילה טוב.